שלום לכולם וברוכות הבאות לפרק השים של הפודקאסט בנות מדברות ערכים. וואו, נועה, אני לא מאמינה שאנחנו כאן על הבמה מסכמות 6 שנים מדרפות ביסודי. לגמרי, והיום בחרנו לעסוק באחת האנשים הכי משפיעות בהיסטוריה שלנו. דמות שכל פעם שאני חושבת עליה, הלב שלי קצת מתרחב. רחל אימנו, אבל אנחנו לא נדבר על הדרך לבית לחם, אלא על הסוד הכי גדול של הוויתור. בואו נחזור רגע אחורה בזמן. לילה חופה התרגשות שיא. יעקב ורחל מחכים לרגע הזה. 7 שנים הם קבעו סימנים כדי שאיש לא יוכל לרמות אותם. ואז רחל מגלה את התוכנית שלה ושלה. היא מבינה שמי שתעמוד תחת החופה היא בכלל לאה אחותה. תחשבו על הדילמה, מצד אחד האהבה שלה, החלום שלה, מצד שני הבושה הנוראית של אחותה הגדולה. אם יגלו את התרמית ברגע האחרון. זה רגע בלתי נתפס. אדל, מה קורה שם בשטח? כאן חדשות אדל, כאן אדל מדווחת מהלב של רחל. תראו, רחל לא רק ויתרה על החתונה, היא עשתה מעשה של מסירות נפש עילאי. היא מסרה ללאה את הסימנים, היא לימדה אותה איך לענות ליעקב כדי שלא תיפגע. זה ויתור שדורש כוח של לוחמת. בדיוק, אדל, לפעמים אנחנו חושבות שוויתור זה חולשה. שזה אומר שניצחו אותי, אבל רחל מלמדת אותנו שוויתור הוא העצמה הכי גדולה, זה לשים את האחרת לפני אני. השתיקה של רחל באותו לילה היא הצעקה הכי חזקה של חסד שיש. בנות, בואו נהיה אמיתיות רגע, בנות, בכיתה ו' הוויתור הוא לא תמיד כזה עירוי. אדל, מה שמעת מהבנות בשכבה? שמעתי הכל, למה שאני אוותר על המקום בטיול? למה שהיא תקבל את התפקיד הראשי ולא אני? קשה לנו לוותר על המילה האחרונה בוויכוח או על המחמאה שרצינו, אנחנו מפחדות לצאת פראייר. וזה מה שרחל משאירה לנו כצידה לדרך לחטיבה. רחל אומרת לנו כשאת מוותרת כדי למנוע צער מחברה, את לא נהיית קטנה יותר, את הופכת להיות ענקית. את בונה קשר שלא יימחק לעולם. אתם יודעות שבזכות הוויתור הזה, השם הבטיח לרחל, מנעי קולך מבכי, ושבו בנים לגבולם. בזכות זה שהיא שמעה את הכאב של אחותה, השם שומע את התפילה שלה על כולנו עד היום. אז מה אנחנו לוקחות מהפודקאסט הזה בשכבה? את הסימנים של רחל, לדעת לתת לאחרת ולהרגיש בטוחה. את ההבנה שחברות נבנת מרגעים קטנים של ויתור. את האומץ, לא תמיד להיות ראשונה, אלא לפעמים להיות זאת שרואה את השנייה. בנות יקרות, אנחנו יוצאות היום לדרך חדשה. בוא נבטיח לעצמנו להיות קצת כמו רחל, להיות מסורות אחת לשנייה, לוותר על האגו למען הלב, ולזכור שהוויתור הכי קטן שלנו היום יכול להיות האור הכי גדול של מישהי אחרת. תודה שהייתם איתנו בשידור. נתראה בחטיבה!